Consider green lakes and the idiocy of clocks. Someone shot nostalgia in the back. Someone shot our innocence. A broken arrow in a bloody pool. A wound in the face of midnight proposals. Someone shot nostalgia in the back. Someone shot our innocence in the shadow of his smile. איזה מין שומר בית סוהר אתה לעזאזל? אתה מקבל משכורת, לא? תוציא אותי מפה. מיד! אני לא השומר. אז מי אתה? אני הבעל. איזה... כל הרוחות. רגע, אתה זה שהרביצתי אתמול על הראש. באיזה זכות אתה הולך ומרביץ לאנשים על הראש? באיזה זכות עשית את מה שעשית? אתה פצעת אותי כהוגן. באיזה זכות? אתה, אל תהיה גיבור. כלב שכמוך. ככה? אז בוא אני אגיד לך משהו. אתה חושב שאתה הבעל, אבל אתה הבעל של כלום. ואפס. ואשתך, אם אפשר בכלל לקרוא לאישה, היא סתם זונה! שתוק! אתה הבעל! תרביץ! תרביץ כדור! תקלקל את כל החגיגה! מה יגידו חברים שלך? הם נורא התאכזבו! איזה הנאה יש בלתלות בן אדם כשהוא כבר מת. ככה יותר טוב. עכשיו תוכל ליהנות קצת. כשתספר לי מה תעשו לי. אני יודע. זאת הצגה גדולה, וכולם נהנים מאוד. אספסוף שלם מתנפל על בן אדם אחד ומרביצים לו. נכון? קוראים ממנו את הבגדים ובועטים בו. נכון? ומסתכלים. אז בוא אני אגיד לך משהו. לך ולחברים שלך שם בחוץ. לפני שתתחילו בחגיגה הגדולה. זר בא לעיירה שלכם ואנס את הנשים שלכם. את הנשים הטובות והטהורות. אתם צריכים לנקום. אתם גברים, לא אמנות. אתם, בעלי הבתים, שמרביצים לילדים שלכם. אני לא ידעתי שאשתך. אני לא ידעתי שאישה של מישהו בכלל. משקר. לפעמים, כן, שזה יכול להביא תועלת. אבל הפעם לא. אתה רוצה שאני אספר לך מה קרה שם? בסדר? אני אספר לך. פגשתי אותה בבר.
היא באה והתיישבה לידי. היו הרבה מקומות פנויים, אבל היא באה והתיישבה לידי. ואז היא התחילה לקשקש איזה משהו, ואף אחד לא ענה. אז אני עניתי. ככה הכרתי. יצאנו קצת, הסתובבנו. הדבר הראשון שהיא אמרה זה הנה, פה אני גרה. שקרן מסריח. אתה רוצה לשמוע את האמת או לא? בסדר. היא הזמינה אותי להיכנס. יכול להיות שהיו לה כוונות או לא, לי לא היה הבדל בכלל. אתה משקר, אתה שקרן מסריח מההתחלה ועד הסוף. אני אומר את האמת! אולי יש לך פה בחוץ? תקרא לה. תקרא לה שתיכנס, אין לי שום דבר נגדה או נגדך. תקרא לה. תשאל אותה כמה שאלות. אתה אוהב אותה? אם ככה, אז חבל מאוד. למה אתה מתכוון? אני מתכוון שאולי זאת לא הפעם הראשונה שדבר כזה קורה. זאת אומרת, היא ביקשה ממני כסף. אני לא הייתי פה אם הייתי נותן לה את הכסף. היא אמרה שהיא תכניס אותי לכלא אם אני לא אתן לה כסף. אז אמרתי לה שתלך לעזאזל. אז היא יצאה החוצה. והתחילה לצרוח. אונס! אונס! למה שלא תצא החוצה? תגיד להם שהעבירו אותי לבית סוהר אחר. ואז תלך הביתה. תארוז את החפצים שלך. ותעזוב אותם. אתה בן אדם טוב. אתה סתם מתבייש מהם. תעזוב אותה. In the shadow of his smile